בסדר, תתחלפי. תוציאו אותו! תתחלפי. לאט, תנשמי. אתם יכולים לראות את הראש שבזה. קדימה, לינת, את יכולה. עוד קצת. הוא לא יוצא! הוא לא יוצא! אנחנו רואים אותו, תתחלפי. תנו לי אפידורל! הראש בחוץ כמעט, קצת, אנחנו עוזרים לו קצת. הוא כמעט בחוץ, הראש בחוץ. דוקטור, נמאס לי! אני לא רוצה יותר! אני מתחרטת! תצא כבר! שנייה, אנחנו כבר בחוץ, הראש עוד שנייה בחוץ, אנחנו רק נוציא את הפנים. מוכנה עוד קצת? הוא יצא? הראש בחוץ! אני מרגישה אותו בפנים! הוא בחוץ, רק תסובבי עכשיו את הכתפיים. זה באמת, זה... איך מסובבים את הכתפיים? מה, ללחוץ?